הפרצים שלך בגביע, באמת היום אבל עושה מאוד יפה, גם המאמן. אני כרגע כאן, וכל החלטה שהמועדון יקבל אני אראה אותה לנכון ואני אעשה את זה, ואני אעשה להיות הכי טוב שאפשר ולחזור לפה אם אני אצא להשאלה כמה שיותר בשל וכמה שיותר טוב. אני חושב שזה יעזור לך על הקריירה לקבל דקות משחק במיוחד בגיל צעיר? תשמע, כמובן שדקות משחק זה טוב, אני שואף לקבל את הדקות משחק שלי כאן, במועדון שאני אוהב, במועדון שאני גדלתי בו, ואמרתי עוד פעם, מה שהמועדון יראה לנכון זה מה שאני אעשה. נוצר איזשהו מצב שאתה חריג גיל, ותיאורטית אתה יכול לשחק אפילו בנוער, והמאמן בכלל לא נותן לך לשחק בנוער, אז מצד אחד אני מניחה שזה מחמיא לך, כי אתה חלק מהקבוצה הבוגרת, מצד שני, כמו שאמרת, אתה רוצה לשחק בנוער. קודם כל אני בקבוצה הבוגרת, זאת הייתה השאיפה שלי כל החיים, להגיע לקבוצה הבוגרת. כל מה שהמאמן מחליט ורואה לנכון לעשות זה מה שאני עושה, על מנת לעשות כמה שיותר טוב למועדון. אם הוא לא רוצה שאני אשחק בנוער, אז אני לא אשחק בנוער. המטרה שלי היא לשחק בבוגרים, ואני אעבוד קשה באימונים, וזה מה שצריך. פאקו אמר שבשבילו המשחקי הגביע, גם גביע הטוטו, גם גביע המדינה, זאת הזדמנות לשלב שחקנים, מחליפים וכאלה שלא מקבלים הזדמנות. כשאתה עולה ואתה יודע שיש לך 90 דקות להוכיח למאמן, זה שם עליך לחץ על הכתפיים, או שאתה אומר, אני בא רגוע היום, יש לי 90 דקות לתת את מה שאני יודע? תשמע, אני מאוד אוהב את הלחץ הזה, זה לחץ שאני לוקח אותו לכיוון חיובי. ואני מרגיש טוב אחרי זה, כי דווקא שיש לי את הלחץ על הכתפיים, אני פועל הרבה יותר טוב. אין לי איזה שום, אין לי איזה להפך. אולי שחקנים כמוך וכמו דור פרץ עם הוכחה שגם מועדון כמו מכבי תל אביב יכול להתבסס על שחקני בית ולא צריך לחפש תמיד את הכוכבים האלה בהרבה כסף? אני צריך להוכיח בהמשך, אבל אני מנסה את הכי טוב שאני יכול כדי להוכיח את זה. החיוך שלך מסגיר את התשובה. זה קל אבל להשתלב במועדון שלוקח שתי אליפויות ברצף ונאבק על אליפות שלישית שאתה שחקן בית שיש פה שחקנים שאין מה לעשות, הם שחקנים יותר קצת. בוא, תביא לי איזה... תשמעי, אנחנו צריכים לעשות צעד-צעד. לא באתי לפה בידיעה שאני פתאום אשחק בסוף. אני בא מלמטה ואני אעבוד קשה. ויש כאן שחקנים באמת ברמה מאוד גבוהה, ואני לומד מהם ומשתפר מהם. זאת המטרה, להשתפר כמה שיותר. תודה רבה. תודה רבה.